אקטואליה, אריה דרי נכנס לעסקת טיעון, כמה אתה יודע על זה? לא, היינו בזה כבר. אני חושב ש... קודם כל אני אישית, ברמה האישית חושב שבן אדם שהורשע ובן אדם שישב בכלא, לא ראוי לחזור ולהיות בפוליטיקה. אני חושב שיש בשנים האחרונות התרופפות מוסרית מאוד מאוד גדולה מה שקורה במדינה. מתי ירדתי הסימון? לפני כמה שנים הייתי מדווח, המנהל שלי היה מגרמניה, הוא הגיע לישראל, ובאחת הנסיעות שלי הוא שאל אותי אם ישראל זה מדינה מושחתת. אז אמרתי לו ממש לא, כי זה היה state of mind שלי. כי אני בתור אחד שהייתי טס להמון מקומות בעולם, במדינות כמו אוקראינה, שכל יכול לעצור אותך שוטר ברחוב ובקש ממך כסף, או מדינה כמו הודו שעצרו אותי פעם במכס והייתי צריך לתת בקשיש בשביל לצאת, או מדינה כמו מקסיקו כזאת, שאתה מוצא את עצמך במדינות שאתה אומר, פה יש שחיתות, אתה פוגש אותה בכל רגע נדון. כן, פה זה בכל מקום. אבל המדינה שלנו באיזשהו מקום, היא נראית המדינה קצת יותר ישרה, במדינה מתוקנת. כן, זה שחיתות ממוסדת. אבל בסוף מה שקורה, השחיתות פה ברגע שהיא מתחילה מהראש, למה שהיא לא תחלחל לאזרח הפשוט? עכשיו, זה שחיתות שהיא גם ברמה של שלטון מדיני וגם ברמה של שלטון מוניציפלי, ולצערי, המוניציפלי זה מה? המוניציפלי זה כאילו הסטנדרט של השחיתות. אדם, מי שלא מושחת הוא נחשב. מה זה? אתה משוגע, כן. ויש פה איזשהו עניין מוסרי שהוא מאוד מאוד בעייתי. אתה לא היית רוצה לראות את האנשים האלה כנבחרי הציבור שלך, למרות שבמקרה של אריה דרי, אני כן מרגיש שהוא עושה עבור הציבור שלו, סך הכל. הוא עושה, הוא בן אדם מאוד מוכשר, הוא גם סוג של ארכיטקט מאחורי הרבה החלטות ממשלתיות, והוא היה שותף להרבה מסעים ומתנים קואליציוניים, הוא מבין פוליטיקה, הוא חי פוליטיקה בצורה טובה, זה עסקת טיעון של חצי כזה, לדעתי לא נתנו לו קלון, ואז זה אומר שבעתיד, בעוד שנתיים, הוא כן יכול לחזור לפוליטיקה. אני חושב שזה, אני לא אוהב את הקטע הזה של באמצע, או שאתה בחוץ או שאתה בפנים. זה לא ראוי ולא לעניין שאנשים שנמצאים במעמד של כוח, עושים עבירות מס, עושים עבירות של מרמה, חומסים קצת כסף לעצמם, אלה לא אנשים שהייתי רוצה לראות כנבחרי הציבור. ופשוט לא לאפשר להם להמשיך ולרוץ קדימה. כן, לפי מה שאומרים פה, בקשר לאריה דרעי, הוא ישנה 180 אלף שקל, שכמו שאנחנו יודעים, בטח זה גרושים עבורו. הנושא של הכסף הוא פחות. אבל הוא לא יורשע בשום דבר. הוא לא יושב בכלא, הוא כבר ישב בכלא. היו לו איזשהם מקרים ש... בוא נגיד שגם סך הכל כנבחר ציבור, בן אדם שלאורך שנים המשכורת שלו מדווחת. אז פתאום כשאתה מגיע למצב שאתה צובר מגה נכסים, אז אתה צריך באיזשהו מקום להסביר את זה. אני מסכים איתך. ואז אתה מוצא את עצמך מול שוקת שבורה, וקשה להסביר דברים, אתה מבין. עכשיו, אחד הנקודות שדרי בזמנו לפחות רחב עליהם בסגה הקודמת שלו, לפני כמה שנים, המשפט, אז הוא מאוד רחב על הנושא הדתי, והוא רחב מאוד על הנושא של כביכול רדיפה על רקע שהוא דתי, ושהוא שחור וכולי וכדומה, אבל... אחי, הוא לא מעניין שחור. הוא מבחינתו, אתה יודע, הנושא של שס, שהם... מייצגים מגזר של ספרדים, וכל הנושא של השימוש בשד העדתי, אני חושב שזה משהו שהגיע הזמן להפסיק עם זה. אנחנו ב-2022, קשה לי להאמין שיש מישהו שנשפט על רקע עדתי, אני דווקא חושב שיש יותר ויותר אפליות מתקנות, שגם אני באיזשהו מקום נגד זה גם. אני חושב שמי שטוב, מי שטוב צריך להתקדם. צריך להיות במקום שהוא נמצא.